הרגע, אל תעשה את זה. עמוד במנוחה. זה כואב. אם לא תזוז, זה לא יכאב לך כל כך. אילולא ניסית לברוח, זה לא היה קורה. אילולא הפחדת אותי, לא הייתי בורחת. כי את נכנסת לאגף המערבי. ואתה לא יודע לשלוט בעצמך. ועכשיו הרגע. אולי זה יבער קצת. דרך אגב, תודה שהצלת את חיי. על לא דבר.